הישג נוסף לממשל טראמפ, שר החוץ של ארצות הברית, מייק פומפאו, משיב מקוריאה הצפונית את שלושת האזרחים האמריקנים המוחזקים שם. הכתבה של עדי דניאל. אין ספק שזהו השבוע הגדול של הנשיא טראמפ. לא רק שביטל את הסכם הגרעין עם איראן, שר החוץ שלו פומפאו רושם הישג דיפלומטי מהמעלה הראשונה, עוד צעד בדרך לפיוס ההיסטורי בין הקוריאות. It can be a great thing for North Korea, South Korea, Japan and the entire world. We hope it all works out. Thank you very much. הבוקר נחת בצפון קוריאה, בפעם השנייה בפחות מחודשיים, שר החוץ האמריקני מייק פומפאו. לפי דיווחים, ישוב פומפאו מפיונג יאנג עם הישג אדיר, כשאיתו שלושה שבועים אמריקנים ששוחררו לחופשי. בשבוע שעבר אישר טראמפ כי ישנם תאריך ומקום סופיים למפגש ההיסטורי עם קים ג'ונג און. ההתקדמות המהירה מעידה על הנחישות האמריקנית לקבוע סדר יום בינלאומי. מצד אחד, לבטל חד צדדית את ההסכם עם איראן, ומנגד לחתור להסרת האיום הגרעיני הקוריאני באופן פייסני. We are unified in our understanding of the threat. And in our conviction that Iran must never acquire a nuclear weapon. אתגרי מדיניות החוץ העומדים כעת בפני ממשל טראמפ הם הגדולים שידע עד כה, ויקבעו במידה רבה את המורשת שלו לשנים רבות שיבואו. ואולי בעיקר את ההצלחה במחיקת המורשת של הנשיא הקודם ברק אובמה.